We believe that we need to live according to the way Yeshua wanted us to live. And it's helping whoever needs help. Even if this person stole, lied, hurt his family, Katie, I love you. I didn't do anything. Father, look now upon Jacob and open his eyes to see what he already understands with his heart and with his mind. מה זה כל הדיבורים האלה על ישו? מה הם עשו לך? הרבנים עם כל הטקסים שלהם רק מעברים אותנו, שלא נראה מי זה המשיח. הרבנים מעברים אותנו? תגיד לי, אתה שומע את עצמך? שמואל, אחי. אל תקרא לי אחי. את המשפחה הזאת! איך מבוכה לו! זה מאחיך, שמואל. שמואל והחברים שלו, יש להם כוח. אנשים מפחדים מהם. מה אתה עושה? מה? לא יפסיקו. כל זמן שאתה פה. יימח שמכם! טרוריסטים! קטי? לא מבינה למה בכלל אתה רוצה את כל הבלגן הזה. אם תפתור את הבעיה עם אח שלך, אנשים יראו בך מנהיג. אני סומך עליך, שמואל. למה אתה מחכה? שיהרגו אותך? אני לא מפחד מהם. לא, אני לא רוצה שאחים יעשו דברים כאלה אחד לשני.